שלום לכולם, היי. למי שלא מכיר אותי, בעצם גם למי שכן, קוראים לי ינון, ינון נוסבאום. אני מהנדס אפליקציה פה בסיסטמטיקס, בתחום עיבוד האותות והתקשורת. מה שאנחנו נדבר עליו ב-20 ומשהו דקות הקרובות, זה בגדול מה חדש בעולם עיבוד האותות והתקשורת במטלאב, בשנתיים האחרונות, ככה פחות או יותר מאז הכנס הקודם שהיה לפני שנתיים. כמובן לא נצליח לגעת עכשיו בכל מה שחדש, כי התחדש הרבה מאוד. בחרנו מספר נושאים עיקריים, עליהם אנחנו נעבור ובהם ניגע. מבין כל הנושאים שקיימים, אנחנו נתחיל, נדבר קצת על עיבודות ניהולות, על לייבלינג, נמשיך בכל עניין של ייצוגות במרחב הזמן, מרחב התדר, נגיעה, ממש נגיעה בדיפ לרנינג, בכל זאת דיברנו עליו פה די הרבה, קצת על גנרציה של קוד, באופן יהודי לאותות, ועל כלים חדשים, ארגזי כלים חדשים, שיצאו בזמן האחרון. נתחיל, רק הפוך. טוב, כשאנחנו מקבלים אות, כשאנחנו מקבלים מידע, לרוב, הדבר הראשון שאנחנו נרצה לעשות, זה לראות אותו באופן ויזואלי, לראות מול העיניים שלנו מה המידע שקיבלנו. במיוחד לצורך הזה, במטלאב הוציאו את האפליקציה שנקראת Signal Analyzer, אפליקציה שאפשר להגיע אליה על ידי פשוט כתיבת הקוד Signal Analyzer ב-Command Window, או על ידי פתיחת האפליקציה עצמה מחלון האפליקציות בקלות. מרגע שפתחנו את האפליקציה עצמה, אנחנו יכולים לגרור את האות שיש אצלנו, יכולים פשוט לגרור אותו לתוך האפליקציה, אנחנו ברגע שגררנו אותו רואים את האות במרחב הזמן, יכולים לבחור חלקים ספציפיים מתוך האות שאנחנו מעוניינים להתמקד בהם, יכולים להעביר את האות בהייפס, בלואו-פס פילטר, לעשות לו סמוטינג, לעשות הרבה מאוד פרי-פרוססינג על האות, עד שאנחנו מגיעים לחלק הרלוונטי מבחינתנו, שעליו אנחנו מעוניינים לעבוד, ומהרגע הזה אנחנו יכולים לעשות לו אקספורט בחזרה לתוך המטלאב, ולהתחיל לעבוד איתו שם. אנחנו יכולים גם ממש לייצא באופן אוטומטי את כל מה שביצענו, אמרנו, ביצענו עליו לואו-פס מסוים עם פרמטרים מסוימים, יכולים לבצע ולייצא איזשהו סקריפט שיעשה את זה מעכשיו על כל אות שנקבל. האפליקציה עצמה, אפליקציה מאוד מאוד חזקה, מאפשרת כל מיני ייצוגים שונים במרחב הזמן ובמרחב התדר, הכל ממש בלחיצת כפתור, בלי צורך לכתוב אפילו שורת קוד אחת. הכל מאוד אינטואיטיבי, בקליקים וזה הכל. עניין נוסף, אם ראיתם בחלק הראשון של היום, שרועי דיבר על לייבלינג לוידאו ולתמונות, כאן יש לנו אפשרות ללייבלינג לאותות. גם אפשר להיכנס לזה דרך הסיגנל אנלייזר, אם מעוניינים. ביצוע של לייבלינג, או באופן ידני, או באופן אוטומטי, על אות שאנחנו מקבלים. גם זה משהו שאפשר לבצע ללא כתיבת קוד, אלא פשוט באמצעות האפליקציה. הלאה, אחת הבעיות הגדולות כשאנחנו מדברים על דיפ לרנינג, היא הרבה פעמים שאין לנו דאטה סט מספיק. אנחנו, אם אנחנו מדברים פה, במיוחד בתחום האודיו, בניגוד לדוגמה באימג'
כשדיברנו על חתולים, אז אוקיי, היה לנו תמונה של חתול, אנחנו הופכים אותו עכשיו משמאל לימין, אז חתול מימין לשמאל וחתול משמאל לימין, שניהם עדיין חתולים. עוד שמע, מהסוף להתחלה ומההתחלה לסוף, מאבד מהרלוונטיות. אוקיי? אז פה יש לנו באמת כמה דוגמאות שבשורת קוד פשוטה, אנחנו יכולים מהדאטה המקורי שלנו, במקרה הזה... MATLAB Expo. אוקיי, MATLAB Expo. אנחנו רוצים להוסיף לכמות דאטה שלנו, אז בבקשה. MATLAB Expo. שינינו קצת באמת על ידי שורת קוד בודדת את גובה הטון. יש לנו עכשיו... דאטה נוסף. MATLAB Expo. הערכנו קצת, עדיין. כולנו פה שמענו שמדובר ב-MATLAB Expo. דאטה נוסף לכל דבר ועניין, שונה ומאפשר למידה נוספת. אנחנו יכולים גם להוסיף רעש. MATLAB Expo. הרי בסופו של דבר, כשאנחנו מעוניינים ללמוד את השמע, את האות הזה, אנחנו מעוניינים להבין אותו גם בסביבת רעש שונה. יכולים להוסיף הדהוד? MATLAB Expo. כולנו עדיין הבנו, מדובר ב-MATLAB Expo. פה באמת, כל אחד מהם בשורת קוד בודדת בוצע. אנחנו פה הכפלנו... הוספנו פי ארבעה, אנחנו יכולים גם לעשות את זה הרבה יותר, הרי לעלות, להוריד טונים בשינוי קל של נתונים, אנחנו מבצעים את זה, לקצר, להאריך, להוסיף רעשים שונים בעוצמות שונות, ההדהוד יכול להיות גם כן בכל מיני סוגים שונים של הדהוד, בכל מיני עוצמות שונות, וכבר הגדלנו לעצמנו את הדאטאבייס. הלאה, האודיו דאטה סטור, שוב משהו יהודי לאודיו, אם רואי דיבר בתחילת היום על האימג' דאטה סטור, אז כאן יש לנו אותו דבר עבור אודיו, יכולים לקחת ובצורה נוחה מאוד לבנות לעצמנו את התיקייה, לעשות איזה שהן סטטיסטיקות בסיסיות, לקחת ולטעון קבצים מסוג מסוים, והכל יופיע לנו בצורה מאוד פשוטה ונקייה לצורכי המשך עבודה. עוד משהו, אם אנחנו מדברים על טרנספורמציות זמן תדר, אנחנו יכולים לבצע ויזואליזציה הן דרך הסיגנלייזר והן דרך הקוד עצמו במטלאב. ויזואליזציות שונות בהתמרות שונות, לכל אחת מהן יש את היתרונות שלה ואת החסרונות שלה. אנחנו יכולים בהתאם לצורך שלנו לבצע את ההתמרות וממש לראות מול העיניים את השוני ולפעול ולאבד את האות המותמר כפי שאנחנו מעוניינים. הנה עוד סוגים שונים של התמרות. הלאה, ניתוח מולטי רזולוציה של אות. מה הכוונה? קיבלנו אות, לצורך העניין, האות שאנחנו קבלים, המידע, אם נשווה את זה נשווה את זה רגע לבניין, אוקיי? אנחנו מסתכלים מרחוק על בניין, אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, אני רואה פה בניין בצורה מלבנית, הוא בגובה פחות או יותר של כך וכך מהרקיע, סבבה, קיבלתי את המידע על הבניין הזה. מצד שני, אם אני מתקרב אליו ומשנה את הזווית ההסתכלות שלי, אני נגיד מתקרב לבניין ורואה דברים אחרים, אני רואה, זה בניין שיש בו חלונות אדומים שמרוחקים זה מזה במרחק שווה של פחות או יותר 5 מטרים,
אוקיי? מידע אחר, כי הרזולוציה, ההסתכלות הייתה אחרת. אז גם פה, אותו דבר, יש אפליקציה של נקראת Signal Multi-Resolution Analysis, שמאפשרת את הניתוח הזה, היא בעצמה מזהה את המידע, את הניתוח בתוך האות, ברזולוציות השונות. עוד דברים, Feature Extraction, גם פה אלה דברים שאפשר לבצע בשורת קוד בודדת. אם אנחנו קיבלנו אות, אנחנו מעוניינים עכשיו למצוא רק את הפיקים שלו, אנחנו יכולים בשורה אחת לקבל את זה. אם אנחנו רוצים למצוא איזושהי תבנית שאנחנו מחפשים, גם כן, שורת קוד אחת, אם אנחנו רוצים, אם במישור הזמן, במישור התדר, אנחנו רוצים את ה-bandwidth, לדעת מהו, גם שורה אחת יכולה לתת לנו את המידע הזה. Feature Extraction קיים גם עבור אותות אודיו, לדוגמה, הנה יש לנו פה את ה-Voice Activity Detection, הוא מגלה לנו מתי בדיוק המיקרופון קולט קול של דיבור, לצורך העניין, ורק אז הוא יכול להגיד, טוב, אני מבצע את ההקלטה, חוסך הרבה מאוד זמן הקלטה ומקום נפח מידע בסופו של דבר. טוב, Deep Learning באמת בנגיעה, כבר דיברנו על זה די הרבה, אז כן, יש את האפשרות לבצע Deep Learning ב-CNN, יש אפשרות ב-Long Term Memory Networks, קרטי דיבר על זה עכשיו, באמת הביצוע של הפרי-פרוססינג, כל הפיצ'ר אנג'ינירינג לפני כן, שמאפשר לבצע את הלמידה בזמן קצר באופן משמעותי. מבחינת המודלים, המודלי למידה, דיברנו על זה גם בתחילת היום, ואותו דבר רלוונטי לכל למידה, גם ללמידת אותות. ישנם מודלים קיימים, אפשר להוריד אותם כ-add-on, להשתמש בהם, לא חייבים, אפשר גם להרכיב בעצמנו. ישנן אפליקציות שנועדו בדיוק לצורך זה. ה-Deep Network Designer, מי שמעוניין ליצור לעצמו איזושהי רשת למידה מאפס, או ה-Deep Learning Network Analyzer, שנותן להיכנס לתוך רשת קיימת, להבין איך היא בנויה, דברים שנמצאים בה, דברים שמעוניינים לשנות, וכן הלאה. מעבר לזה, אם אנחנו מדברים על ייצור קוד באופן יהודי, באופן אוטומטי, אנחנו מדברים על מספר גדול מאוד מאוד של פונקציות מתחום עיבוד האות והתקשורת שכבר קיימות וניתן לבצע עבורן גנרציה אוטומטית ל-C, ל-C++, לקוד קודה, הכל באופן יהודי למעבדים השונים לצורך ביצועים מיטביים. קוד קודה אמרנו גם כן אפשרי למעבדי NVIDIA, יש לנו את ספריות קודה המעודכנות ביותר, המעבדים האחרונים של NVIDIA. מבחינת כמות המעבדים, גם כאן אנחנו מדברים על בשורת קוד. אם אנחנו רוצים CPU בודד, אם אנחנו רוצים GPU, מספר GPUים שיעבדו באופן מקביל, אז כן, זה משהו שאפשר לעשות אותו, לא צריך לגעת בקוד בכלל, רק להוסיף שורת קוד שאומרת כמה מעבדים ואיך אנחנו מעוניינים שיפעלו. הקוד עצמו, משהו נפל. הקוד עצמו רלוונטי לכל אחד ואחד מהם באופן זהה. קצת על הטולבוקסים האחרונים,
באמת הדברים שיצאו ככה בשנתיים האחרונות. סרדס, ארגז הכלים לסרדס, זה משהו שיצא בעדכון האחרון של 2019A. יש לנו ממש, יש פה אנשים שעובדים עם סרדס? סריאל די סריאל. אוקיי. סבבה, אז יש פה כן מספר חבר'ה, אז ממש אפשר לבצע ניתוח של מעגל ותכנון של מעגל, לבצע וריפיקציות, הכל עם ספריית מודלים ייעודיים למעגלים האלה. ארגז הכלים ל-5G, אנשים, יש פה אנשים שעובדים עם 5G? עוד לא, אני מניח שיהיו בקרוב. אז גם כאן אנחנו יכולים לבצע ממש סימולציית לינק ל-5G, אפלינק, דאונלינק, אפשר לבצע וריפיקציה, אפשר להתייחס להכל כמאומת, כרפרנס לייחוס. יש לנו את הבלוקסט של המיקס סיגנל, שגם כאן רכיבים למעגלי מיקס סיגנל, אפשר לבצע ניתוחים של המעגלים, אפשר לתכנן מעגלים, אפשר לתכנן רכיבים אפילו, לצורך העניין אפשר לתכנן עכשיו PLL ממש, לרדת לתוך כל המאפיינים שלו ולשלב אותו במעגל. עוד משהו, אפשר להכניס spice netlist לתוך הסימולינק, אפשר לייבא קבצי ורילוג לתוך הסימולינק, להשתמש בהם כחלק מהסימולינק עצמו במעגלים ששמים בו. מעבר לזה, כמו שאמרתי, מה זה מדלג? לא, הוא רומז לי פה משהו. יפה. מעבר לזה, כמו שאמרתי, יש עוד הרבה מאוד כלים חדשים, אם אנחנו מדברים על אנטנות, על DSP, על LTE ועוד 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 ועוד. לא נגענו פה בהכל מקוצר הזמן. אם מישהו מתעניין בנושאים הנוספים, דבר ראשון, אני מפנה אתכם לאתר של MathWorks, יש שם ממש release notes על כל דבר ודבר, אתם בטח עד כמה הנוטס של MATLAB מפורטים וטובים. מעבר לזה, כמובן, לפנות אלינו בכל שאלה שרק צצה, המייל שלי היה שם, הוא גם יופיע בתקטירי ההרצאות שתקבלו, אפשר פשוט גם לפנות לסיסטמטיק לחברה. חוץ מזה, עוד חודשיים בערך, ב-16 ליולי, יגיעו ממש האנשים שפיתחו את הכלים האלה, הם יגיעו לכאן לארץ, לכנס יהודי עבורנו, עבור העולם, התקשורת ועיבוד האותות. אפשר יהיה להיפגש עם האנשים שפיתחו את הכלים האלה ולקבל מהם את כל המידע הרלוונטי שמעוניינים בו. זה בגדול, אז באמת כמה הדברים העיקריים, הסיגנל אנלייזר, כלי מאוד עוצמתי, מאוד נוח, בלחיצות כפתור, מאוד אינטואיטיבי גם, מאוד אינטואיטיבי, וכמה לחיצות כפתור אפשר ממש לראות בעיניים את כל המידע על האות. התהליכי דיפ לרנינג, נגענו בזה כבר די הרבה, אבל ראינו עד כמה MATLAB התקדמו בכיוון הזה ונותנים עכשיו יכולת נהדרת לביצוע. ייצור קוד שמאפשר ממש ייצור ייעודי של פונקציות לניתוח ושל עיבוד אותות, והכלים החדשים שיכולים להקל על החיים, על תהליך העבודה, על הכל.